פארק רמות מנשה בעמק יזרעאל נמצא במרחב ביוספרי. עמוס שטראוס מגדל זיתים אורגניים ומייצר שמן זית אורגני. אהלן, מה זה מרחב ביוספרי? זה נשמע לי קצת חלל החיצון כזה. במרחב ביוספרי ישנם 3 אזורים. יש אזור הליבה, ששם לא נוגעים בשום מצב, משאירים אותו טבעי כמו שהוא. אזור שני, שבו קיימים יישובים, מפעלים ומערכת של חיים, תוך התחשבות מקסימלית בערכי הטבע. ויש את המרחב, הטבעת השלישית, ששם מתקיימת חקלאות מודרנית, מתקיימת תעשייה. בכל המרחבים יש שמירה על ערכי טבע ואיכות הסביבה בצורה המקסימלית. לא ייכנסו לפה דשנים, אלא רק חומרים שבאים מהטבע ולטבע. לא ייכנסו לפה חומרי הדברה. בתוך המרחב עצמו אתם יכולים לראות שטחים שלא נגענו בהם, השארנו אותם, מאחר ויש פה בעלי חיים. מה יקרה אם אותו עכביש, שפן, ואם יש פה גם צבעים, אם הכל יהיה פה נקי ומסודר, איפה הם יהיו? גם זאבים יש, וחזירי בר חופשי, ואנחנו לא נלחמים בהם. אנחנו אומרים ההפך, מה אני יכול לעשות על מנת שהוא יישאר? דבר ראשון זה אני מגרש את הציידים. בנוסף לזה, בביוספרי, להבדיל מכל החקלאות, השטח ממשיך להיות אתר שאנשים יכולים לטייל בו. אין גדר, אלא ההפך, מזמינים את האנשים, מבקשים מהם רק להתייחס לדברים בצורה חיובית. העצים האלה נשתלו לפני מעל 150 שנה. אנחנו מתמודדים גם עם נושא של מזיקים בשיטה ביולוגית ולא בשיטה כימית. מה ההבדל בין ביוספרי ואורגני? ביוספרי זה תפיסת עולם שהאורגני הוא חלק מתוכה. עמוס, שמן זית זה מוצר בריא. מה ההבדל בין שמן זית ושמן זית אורגני? אין התערבות בנושא של דשנים, אין התערבות בחומרי הדברה. אנחנו נותנים לעץ להתפתח קצת שונה ממה שקורה היום בתהליכים החדשים. היום בחלקות חדשות מתערבים בגנטיקה של העצים. בגידול אורגני לא מקובל להיכנס לצד הגנטי, שהבדיקה שמבדילה בין שמן זית רגיל לשמן זית אורגני, זאת בדיקה של שאריות חומרי הדברה. ברגע שהמוצר עבר את כל הבדיקות, רק אחרי זה הוא נקרא מוצר אורגני. שמן הזית המיוצר מהזיתים שגדלים בשמורה הביוספרית בפארק רמות מנשה, הינו מוצר בריא במיוחד. בריא בגלל יתרונות תזונתיים, בריא בגלל ייצור אורגני, נקי מתוספות מלאכותיות וחומרי הדברה, ואפילו בריא לסביבה. הזיתים גדלים בפארק המתחשב גם בצרכי האדם, גם בגידול הטבעי של העצים וגם בחיות הבר שחיות באזור.